שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי? עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ. אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומרך. הנה לא ינום ולא יישן, שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יככה, וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך. ואתה ועד מולד.